תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי, כי לא בא לי להיות נורמלי. לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי. שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנות זה הדור שלנו, במקום לנסות ולבדל אותנו, שכו עכשיו ושכן לא תשאירו איתנו. כולם עכשיו להסתכל עליי, אני לא מבקש, אני דורש לך להתבטל אליי, להתנצל פה תור על לא אחור פעמיים, כולם בקרחנה לא רואים בעיניים. אני רותח, לוקח את המיקרופון ורותח על כל 2000 שאיתי, יש רק אחד שבורח, המנתח, פותח לכם את הלב עם מפתח, אני מתאמן באולפנים על הבמות מנתח, זה לא דור מזמיע, אני על התור הירח, אישית אני מעדיף את הקהל שלי שמח, זורק אותי סתם למדורה, ותראו מה קרה, בשנייה המקום מתלקח. כי לא בא לי להיות נורמלי, לא תצליחו לכבות האש שלי, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, ואם אתם בראש שלי אז שירו איתי. סטופידי בומבידי בומבידי פאפה, מעלה מלמעלה כי זה הזמן לה, סטופידי בומבידי בומבידי פאפה, מעלה מלמעלה כי זה הזמן לה, סטופידי בומבידי בומבידי פאפה, מעלה מלמעלה כי זה הזמן לה, סטופידי בומבידי בומבידי פאפה, מעלה מלמעלה כי זה הזמן לה. הנה בבום, נכבוש את המדינה ואז נריד את היקום, כי אין לא נורמלי, זה הסטייל. איתו צוקי, איזי, מאוד הנה בבום, נכבוש את המדינה ואז נריד את היקום, כי אין לא נורמלי, זה הסטייל. איתו צוקי, איזי, מאוד שום דבר לא יעצור אותנו, דור הקרחנות זה הדור שלנו, במקום לנסות ולבלבל אותנו, שבו עכשיו בשקט לא תשאירו איתנו, כולם עכשיו להסתכל עליי, אני לא מבקש, אני דורש, שתשומת לב אליי, להתנצל פה